בקיצור, אתם כבר מכירים את הסרטונים האלה. הסרטונים האלו שהמועמד עומד ליד השמש כאילו מינימום סופרמן. או הסרטונים שבהם המועמד לוחץ ידיים עם ניצבים, אם יש כאלו בכלל. או הסרטונים האלה שמודעים לזה שהם סרטונים וכאילו צוחקים על זה. מוכר לי מאיפשהו. בקיצור, ביום ראשון הקרוב בבחירות אומרים חל הסטיקרים ובוחרים בשינוי משמעותי בזכויות התלמיד, בשינוי משמעותי בתחבורה הציבורית בעיר, בשינוי משמעותי בחינוך, בשינוי משמעותי בעשייה, בשינוי משמעותי ביחס של הקהילה לנוער, בשינוי משמעותי באיך שהרצליה נראית ונשמעת. בקיצור, בוחרים בדרך, בניסיון, בחזון ובעשייה. בוחרים ביונתן ברוסילובסקי ליושב ראש ולנציג מחוזי.